היי לכולם, היום נדבר על פרק מספר 53 של הדאו דה ג'ינג. אילו הייתה בי אפילו מעט ידיעה, הייתי הולך בדרך הגדולה, וחושש רק מלסטות ממנה. הדרך הגדולה פשוטה וישרה מאוד, ובכל זאת בני האדם אוהבים שבילים צדדיים. חצר השלטון מפוארת ומטופחת, השדות מלאים עשבים, והמחסנים ריקים. ובכל זאת הם לובשים בגדים מפוארים, חוגרים חרבות חדות, שבעים ממזון ומשקה, וברשותם עושר ורכוש העולים על כל צורך. זה נקרא דרכם של השודדים. האם זו יכולה להיות הדרך? זה די מדהים שטקסט כזה נרשם או נכתב לפני, לא יודע, 3,000, 4,000, אפילו אולי 5,000 שנה, אני לא יודע בדיוק מתי הדאו דה ג'ינג נכתב או התאחד לכדי ספר. זה קצת מזכיר את היום, זאת האמת. אין חדש תחת השמש. כן, אנחנו חווים את זה כל הזמן עם הטקסט הזה, שהוא מאוד מאוד רלוונטי, ועדיין הפליאה על זה שהוא נכתב גם אז, כלומר גם אז היו את הדברים האלה, וגם היום. כן, זה אומר שהאדם האנושי לא בכך השתנה במספר אלפי שנים, במבנה כן. המנטלי, ההישרדותי שלו, התודעתי שלו. אז בואי נחלק את זה אולי לכמה חלקים. אז קודם כל נדבר על הדרך הגדולה, על הדאו, שהוא אומר בעצם שאם בן אדם היה יודע שהוא הולך בדרך הזו, הוא היה חושש מלסטות ממנה. זאת אומרת, בן אדם שהוא מודע לדרך הזו ולחיבור, לא רוצה לעזוב אותה. כן, נכון. הוא מגדיר אותה, הוא אומר שהיא פשוטה, היא ישרה, ולמרות זאת, הוא אומר, אנשים אוהבים לסבך דברים. כן, נכון. אוהבים את השבילים הצדדיים. נכון. ואז הוא נותן דוגמה, הוא אומר, נגיד, השלטון, או כל מי שבשלטון, זה נראה מאוד מפואר ומאוד מטופח, ומבחוץ הכל נראה כזה טוב, אבל השדות מלאים בעשבים, והמחסנים, מחסני התבואה, אני מניח, ריקים. זה בעצם כאילו סימבול, זה בעצם בצורה סמלית, הוא אומר, אין בזה שום דבר, זה ריק. כן, זה ריק. זה ריק מתוכן. זה רק מראית עין. למראית עין. והם לבושים בבגדים מפוארים, והם חוגרים חרבות חדות, והם שבעים ממזון וממשקה, למרות שיש מחסור. כן. ויש להם את כל העושר והרכוש, ואז הוא מגדיר אותם כשודדים, שזה אמרה ביקורתית מאוד, ואז הוא שואל בשאלה, האם זו יכולה להיות הדרך? אז הוא בעצם... בשאלה רטורית. כן, אז הוא בעצם משקף את הפער בין להיות בדרך הגדולה, לבין המציאות עצמה. כן. שאנשים מתחפשים באיזושהי צורה, וזה קצת מזכיר לי שהיום... גם היום הנראות החיצונית, איך הבן אדם נראה, איך הוא מטופח, איך רואים את המצב הכלכלי שלו, אם הוא נוסע ברכב כזה או ברכב כזה, אם יש לו בית גדול או בית. זאת אומרת, גם היום האקסטרני, מאוד, מאוד משקיעים בו, או יש אנשים שמשקיעים בו הרבה, כדי כאילו להראות משהו, אבל בפועל, אולי מאחורי זה, אין שום דבר מיוחד. אולי יש ריקנות גדולה גם. אז למה אנשים אוהבים שבילים צדדיים? אם יש דרך גדולה והיא טובה, והיא נכונה, למה אנחנו מחפשים משהו אחר? אני חושב שככה המיינד שלנו בנוי, הוא בנוי להיות אקטיבי, ולחפש ולנסות למצוא דרכים יותר יעילות במרכאות, כאשר ברוב המקרים אם אנחנו מפסיקים את החיפוש הזה, או מפסיקים להפריע,
כמו שאוהבים להגיד, אז הדרך פשוט מתגלה מולנו. ויכול להיות שהפשטות של הדרך הגדולה, היא לא מאוד אטרקטיבית, היא לא מאוד זוהרת. כן, היא פשוטה, אין בה שום דבר מיוחד באיך שהיא נראית, או בצורה החיצונית. אתה לא צריך להיות בן אדם מאוד אינטלקטואלי כדי להיות בה. אולי ההפך, אולי דווקא האינטלקטואליזציה דווקא מעכבת את ההגעה לשם. אתה לא צריך להיות עשיר בשביל להיות שם, אתה לא צריך להיראות בצורה מסוימת בשביל להיות שם. וכאילו פשוט מדי, אבל אולי גם מסובך במובן הזה שזה א' דורש קומיטמנט, זה דורש מחויבות להישאר על השביל הזה. כן, ולא לסטות ממנו. ולא לסטות ממנו, ותענוגות החושים, וההסחות דעת, והמיינד שמספר לנו שאיפה שיש כסף אנחנו מאושרים, טוב לנו. כן. נכון? כל מיני געגועים כאלה. כל הנרטיב, הסיפורים שאנחנו מספרים. כן, או מה שבבודהיזם נקרא תעתוע או בורות. כן. המקום הזה של האשליה, כן, אז זה מסית אנשים מהדרך, ובעצם ואז הם מחפשים אולי להגיע לשם דרך שבילים צדדיים, אבל הם לא מצליחים, הם ממשיכים להסתכל. ונכנסים למעגלים של סבל. וכן, וזה מניע אותם אולי להמשיך לחפש את זה. כן, עכשיו זה לא אותם, זה כולנו באיזשהו אופן שם במעגלים האלה. כולנו. אבל איך זה מתחבר אצלך לעולם של התרגול? אז את יודעת, היום עם האינסטגרם, עם כל הרשתות החברתיות, את יכולה לראות אנשים עושים דברים די מדהימים עם הגוף שלהם. עומדים על הידיים, עושים סלטות, פליק פלקים, קופצים מעל גגות, מטפסים על הרים בלי אמצעי בטיחות. וגם מצלמים את עצמם. מצלמים את עצמם בצורה מאוד מקשיבה. כי זה מגיע לך עד לפתח עושים כל מיני באמת תרגילים ודברים שהרוב המוחלט של האנשים לא יכולים לעשות אותם. עכשיו זה נראה מאוד מרשים, וזה באמת מרשים. זאת מיומנות שהם היו צריכים לעבוד מאוד קשה כדי לרכוש אותה. אבל זה בדיוק זה. אין קשר בין זה לדרך הגדולה. אתה לא צריך לעשות את כל זה בשביל להיות בדרך. אתה יכול, אם אתה נהנה מזה, וזה טוב לך. אבל מה שאני רוצה לומר זה שהצ'יגונג והטאי צ'י, בהקשר הזה, הם כלים שאמורים לנתב אותך בחזרה לדרך. ולכן הם גם נראים כמו שהם נראים. הם לא נראים מאוד מיוחד. הם לא מאוד אטרקטיביים. הצ'יגונג ברובו הוא די סטטי. יש בו קצת תנועה. החלק התנועתי יותר של התרגול זה יותר החימום של הגוף. החלק היותר עמוק הוא דווקא חוסר התנועה. כן, העמידה. גם הטאי צ'י שעושים אותו כל כך לאט ובשקט ומנסים לזוז בצורה מאוד פלואידית כזו, בשביל להכניס את המיינד לתוך איזשהו פלואו מסוים. זה לא מאוד אטרקטיבי, לכן היום כשרואים את זה על מסך, כמובן שיש אנשים שזזים מאוד יפה, אבל גם זה לא החלק החשוב. ולכן היום בעידן הזה, אנשים חושבים שמה שנראה יפה או מיוחד בחוץ, כמו פעם, הוא הדבר. כן. ודווקא לפעמים זה ההפך. הדברים שהכי לא נוצצים, הם בעצם אולי יותר אותנטיים. אז התרגול שלנו לא צריך להיראות מיוחד, לא צריך לזוז מאוד יפה. אם זזים יפה זה נחמד, זה יתרון, אבל זאת לא מטרה. הרעיון הוא להרגיש, להתחבר, להיות מודע, להיות נוכח, להיות בתוך ההוויה הזו של התרגול, ועל ידי זה לטפח את הצ'י, את האנרגיה, את התודעה, ולהתחבר יותר טוב לעצמנו. זה כל הרעיון מאחורי זה. שזה דברים בעיקר שהם לא כל כך רואים כלפי חוץ. נכון, עכשיו אני אגיד יותר מזה. כל פעם שיש הבטחה מסוימת,
תעשו ככה וככה, והבעיה הזאת תיפטר. כן. תלחצו פה ולא יהיה לכם בעיות שינה. תלחצו פה ויהיה לכם ככה. כל הדברים האלו הם בדיוק ההפך. זה מאוד מושך את האנשים. אנשים מאוד היו רוצים שזה יהיה ככה. אנשים מאוד רוצים פתרון לסבל ולכאב. אבל זה בדיוק מה שהוא תיאר מבחינת השלטון, זה נוצץ, זה מושך, זה אטרקטיבי, אבל הדרך היא לא זו. וזה באמת הבעיה שאנחנו נמצאים בה היום, כשרוצים לשתף תרגולים מסוימים, שהם לא תמיד, הם לא אטרקטיביים כמו דברים אחרים. ואני לא אומר שדברים אחרים הם לא טובים, אני רק אומר שהדרך הזו, לפעמים נראית מעט אפורה. עד שמתעמקים בתוכה ומגלים מרחב פנימי מאוד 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 נעים ושקט, הייתי אומר, שבעצם מוביל אותנו יותר בדרך הזו שהסינים קוראים לזה הדאו. אני חושבת שזה אחד האתגרים שלך כמורה, היופי והעומק וגם הבנפיט, היתרונות העמוקים של האומנות הזאת, אינם נראים מיד כלפי חוץ. זה לא כמו מנה מאוד מאוד כזאת נוצצת ומגרה כאילו כלפי חוץ. כלפי חוץ זה נראה מאוד פשוט, כביכול, ואחד המשפטים שאתה אומר לי הרבה פעמים זה, את לא יודעת איך זה מרגיש מבפנים. מבחוץ זה נראה משהו אולי פשוט וקל, אני מרגיש כאילו משהו אחר מבפנים. כן, זה דרך אגב לא בהכרח פשוט וקל. כן. רק זה נראה פשוט. זה מה שאני אומרת, זה נראה, ולכן הפער בין מראית העין של האומנות הזאת, וכמורה, ממה שאנחנו מדברים הרבה, אתה מאוד היית רוצה להעביר את הדבר המדהים הזה לאנשים, אבל באמת כלפי חוץ, קשה מאוד להעביר את האיכות שמורגשת מבפנים. נכון, וגם את יודעת זה קצת כמו הגורואים היום, יש הרבה מאסטרים כאלה בכל מקום, הם גם קוראים לעצמם ככה, ואפשר ביוטיוב לראות הרבה בכל מיני תחומים, ואת יודעת, אני בטוח שבשהייה שלנו במזרח שמת לב, לפעמים את מגיעה לאיזה בן אדם שהוא נראה מאוד מאוד פשוט, אני זוכר בהודו, הייתה לנו איזושהי סיטואציה כזאת, בן אדם באמת הוא כנראה גם, הוא עני, כן. הוא נראה לא הכי טוב, והוא נראה כזה נזקק, ומבחוץ זה נראה נוראי, אבל אם את רואה מעבר לחיצוניות הזו, אני זוכר שפעם פגשנו איזה מישהו כזה, והוא שר, הוא שר. בדרמסלה, ואת רואה שהאיש נמצא במקום תודעתי אחר. גבוה, אולי גבוה. ויכול להיות שהוא שמח בחלקו, ויכול להיות שהוא מאושר, ויכול להיות שהוא מסור למשהו, למרות שמבחוץ הוא נראה כמו בן אדם שאין לו מה לאכול, כן? אז אני אומר, הפערים הם מאוד גדולים. ואנחנו הרבה פעמים חושבים היום שאם הבן אדם ביוטיוב יושב, הוא נראה כמו איזה גורו, הוא מדבר מילים חכמות, אז כאילו הוא נמצא באיזשהו מקום, ולא בהכרח, לא בהכרח. אז מה אתה מציע לאנשים ששומעים? אז אני מציע א', להיזהר מהתעתוע. כאילו להטיל ספק, לבדוק, מה? לשאול את עצמם שאלות, ולא ללכת בעיוורון אחר דברים שנראים מאוד מאוד יפים ואטרקטיביים. לפעמים הדברים הכי פשוטים הם הכי יעילים. לשבת 10 דקות ביום למדיטציה שקטה, בלי לנסות לעשות דמיון מודרך, בלי הנחיה, פשוט בשקט. אפילו בשקט, אפילו לשבת בשקט, בנוסף למדיטציה, לשבת בשקט ללא שום גירוי אחר. כן, דרך אגב, זה לא יהיה שקט בהתחלה. זה לא יהיה שקט מבפנים, אבל... כן, אבל עם הזמן אתה מגלה את האיכות המיוחדת הזו. כן. אבל העניין הוא שזה לא אטרקטיבי. רגע, מה אני מקבל מזה? כמה זמן אני צריך לעשות את זה כדי שיצא לי מזה משהו? אז ברגע שזה הצורת חשיבה, אז אנשים לא ייגשו לזה. אז אני מציע לעשות דברים פשוטים, לאכול פשוט, לזוז בצורה יחסית פשוטה, הליכה, תרגול תנועה יחסית, פשוט, לא חייבים עכשיו לעשות דברים מאוד מאוד ככה
מסובכים מדי. אפשר, אבל לא חייבים. אפשר להקדיש קצת זמן בכל יום לעשות דברים מסוימים שהם נחשבים פשוטים יותר. וזה עוזר כמו הציור, כמו שאת מציירת, לפעמים בצורה ספונטנית כזאת, לא עכשיו מנסה לעשות איזשהו ציור כזה סופר מיוחד, פשוט בצורה כמו ילדי יותר, כמו משהו ילדי, כן? ואם מסתכלים על ילדים, רואים שהם מתנהגים, הם משחקים בפשטות, הם רצים קצת, הם קופצים קצת. הם פשוט עושים מה שטבעי. מה שבא להם, כן. מה שבא להם במובן של מה שהגוף שלהם מבקש באותו רגע. כן, כאילו כן. ללא איזושהי מטרה, כן, ללא תכלית. ללא תכלית ובהכרח, וזה פשוט מחבר אותך לאיזשהו מקום טוב. עכשיו אני לא אומר שאי אפשר לבנות תכלית, ואי אפשר להגדיר מטרות. וגם לעלות ברמת המורכבות. ולעלות ברמת המורכבות, אבל בסוף, keep it simple, and איך אומרים, to master is to master the basics. זאת אומרת, אם אתה עושה את הדברים הבסיסיים, ואתה מתמיד בהם, ואתה מעמיק בהם, אז אתה כבר במקום הנכון. אבל איך הגענו לזה מהפרק הזה? כי הפרק הזה מראה את הדיסוננס בין המורכבות, בין מה שנראה נוצץ, בין מה שנראה מיוחד, לבין הדרך האמיתית שהיא לא נראית כך. הוא כמובן גם נותן ביקורת לשלטון, ולפערים בין השלטון לעם, כן. וזה שהם לא באמת אכפת להם, כן, כי הם עסוקים בעצמם, והם שבעים, אבל אין לאנשים כנראה מה לאכול, וזה לא השתנה עד היום, עדיין רוב המנהיגים וכן, וההון והשלטון הם מתנהגים כך, כי הכוח משחית, ואנחנו רואים את זה כבר בדאו דה ג'ינג. אז מה שאני אולי יוצאת איתו מהפרק הזה, זה שלפעמים הדבר הפשוט והנכון יותר במובן של בעל הערך המשמעותי העמוק, לא נראה כך, הוא נמצא לי מול העיניים, הוא ממש קרוב, הוא נמצא לי מול העיניים, אני לא צריכה לחפש יותר מדי, הוא פה, הוא גם לא נראה יותר מדי נוצץ, אבל אולי איזו קריאה כזאת גם לעצמי וגם לכם, להסתכל רגע ממש מתחת לעיניים, מה יש לכם? בסוף, אני ככה, בתרגולים למשל של הכרת תודה, על מה אנחנו מודים? על הדברים הכי קטנים ופשוטים שקורים עכשיו ברגע זה, על זה שאני יכולה לשבת, על זה שיש לי רהיט לשבת עליו, על זה שיש לי קורת גג, על זה שאני איתך, על מה אנחנו מודים? על דברים שנמצאים לנו מתחת לעיניים ואנחנו לא רואים, לא מצליחים לראות. כי מחפשים רחוק יותר. משהו, כן, במיוחד בעולם המערבי של היום, שיש כל כך הרבה שפע של אפשרויות, אבל זה לא מרגיש כמו שפע. כן, אני רק אגיד עוד משהו בהקשר לתרגול שאמרתי, בגלל זה אני מנסה להגיד לאנשים, תקשיבו, גם אם תתרגלו 10 דקות, 20 דקות ביום, זה טוב, it's good. לא צריך עכשיו לחכות ולהגיד, לא, אני צריך שיהיה לי את השעה וחצי, ואולי ביום רביעי יהיה לי את הזמן. זה ההסתבכות. כן. זה המיינד. עכשיו יש לך את הזמן, 10 דקות, do it. כן, אני מאוד מסכימה. וזה בונה לאט לאט משהו. כל הרגל שאנחנו רוצים להטמיע, העניין הוא לא להיות נוקשים לגבי הטמעת ההרגל, אלא פשוט לתרגל, לא משנה כמה ומה. אבל מאוד קל לסטות מהדרך הזו, וכשאני אומר לעצמי, רגע, יש לי 10 דקות, אולי אני אשב לישיבה שקטה, אבל אז הנייד נוצץ, יש בו המון דברים, ומלא אפליקציות, ויש שם רשתות חברתיות, ומעניין מה זאת היא כתבה, ואז המיינד סוטה והולך לשם. סוטה לשביל הצדדים. ועל זה, אומנם לאוצה לא ידע שיש פייסבוק, אבל כבר היה את זה. זה דוגמה, זה דוגמה לנטייה של המיינד, לרוץ ולחפש, ולהסתבך בתוך העודף תנועתיות הזאת. הוא כלי נהדר, אבל יש לו בעיה מסוימת וזאת הבעיה. כן. אוקיי, תודה רבה לכם.